בציורים שלי אתם מזהים והם נראים מאוד ריאליסטיים, אבל הם לא פלקרטים והם לא צילום. כלומר, אני נותן תמיד את המחכם של הצבע להתבלט יותר מאשר ללקק את הציור. אני לא מלקק את הציורים, אני נותן להם בכל זאת איזו טקסטורה מסוימת. הציורים האלה זה בדרך כלל מה שנקרא ציורים של כמו שנשים יפות, שאיפשהו עומדות בציפיות למשהו מיוחד. והבחורה הזאת היא תפוסה ברגע מסוים של החיים, זה יכול להיות ברחוב, זה יכול להיות בסטודיו, זה יכול להיות בכל מקום אחר, וכמו שאתם רואים היא מסתכלת אליי, והיא שואלת, מה אתה רוצה ממני? אני חושב שבציורים העיניים הם החלק המרכזי, בגלל שהם מייצגים בעצם את הנפש של האדם. כלומר, קודם אני בדרך כלל, אני קודם מתחיל לצייר את העיניים, ואם העיניים מדברות אליי, אז אני ממשיר את הציור. לפעמים העיניים לא מדברות או אין איזה משהו פנימי חזק אצל האדם, אז אני יודע שאני צריך להפסיק, בגלל שזה לא יקרה. אני נולדתי באלג'יר, ההורים שלי באים מאלג'יר, ואחרי המהפכה שהייתה באלג'יריה, 72, בתור ילד קטן עברנו לצרפת. מאז אני חייתי עד גיל 18, חייתי בצרפת, ואחר כך באתי לארץ עם בתוך חייל בודד. אני עדיין, עד היום אני לא יודע להגדיר את עצמי אם זה ציונות, אני באתי בגלל שברחתי מההורים שלי, ובתוך חייל בודד הגעתי לקיבוץ גן שמואל. התחתנתי, בניתי משפחה, והשתלבתי תוך חיי קיבוץ. הגעתי לציור, כשהייתי בקיבוץ, לא ידעתי מה לעשות, לא הכרתי הרבה אנשים, הייתי בודד, חיפשתי לעצמי עיסוק, תרביף, אז התחלתי, קניתי בהתחלה צבעים, בד, ואז התחלתי לצייר. הייתי בא, הרגשתי שפשוט אני מבטא את הרגשות שלי. זה תמונה בעבודה, קודם כל, אתם ראיתם, אני התחלתי לצייר אותה, ואני עובד עליה, גם מבחינת איכות וגם להוסיף דברים נוספים שנראה לי. תמונה לא שקטה. אני מצייר בצבעים מוארים, בצבעים בכתומים, בצהובים, הרבה כתומים, צהובים, כחולים. הכל זה הדברים שאני חי איתם. ומה שמעניין שאני מצייר בתור מקלט, שחסר אור. אבל כנראה שהאור הוא בפנים. אני נוסע לחוץ לארץ בתערוכה קבוצתית, אז הציורים שלי בולטים בגלל שהאור ודברים אחרים, בזמן שרוב
הציורים של האחרים. גם אם הם ציירים נוף, גם אם ציירים דמויות, זה הכל בצבעים של חום, אפור ושחור. רוב הציורים שלי זה בין בחורות שאני מפשיט אותן, ובין בחורות שאני מלביש אותן.